שלום לכולם, כאן דורון בן ישי, מנהל תחום המט"ח במכללת פסגות. במהלך השבוע אנו נפגשים בחדר מסחר, ביחד מתכננים עסקאות, אז בואו נסכם את השבוע שחלף. בשבועות האחרונים וגם בשבוע האחרון אנחנו מתמקדים בדולר אינדקס, המדד שמייצג את הדולר מול המטבעות המובילים. זיהינו בגרף השבועי שהמגמה ברורה כלפי מעלה, רמות התנגדות משמשות כתמיכה, תיקוני פיבונאצ'י בריאים, קו מגמה, כל הכלים הטכניים מבשרים על המשך התחזקות של הדולר. לכן התמקדנו בצמדי המייג'ור, הצמדים הראשיים שמול הדולר. ביורו מול הדולר ובדולר מול הפרנק השוויצרי. ביורו מול הדולר זיהינו בגרף השבועי דשדוש ארוך טווח שנפרץ כלפי מטה בשערי סגירה. וההתמקדות שלנו הייתה להמשך מגמת הירידה, להמשך פריצת הדשדוש. בגרף היומי זיהינו פה פריצת שווא עם נר מסוג שוטינג. הניסיון הראשון לשורט ביום שישי לא צלח, אבל אנחנו לא נעזוב את הצמד הזה, נמשיך לחפש אותו לשורט, נתמקד בפריצת השווא ונכין גם בשבוע הקרוב תוכנית עבודה נוספת להמשך השורט בצמד היורו מול הדולר. עוד גרף שהתמקדנו בו זה הגרף של הדולר מול הפרנק השוויצרי. הנחיתי אתכם להתמקד ברמת התמיכה 1.0221 ועל רמה זו לחפש מתחילת השבוע את הלונג, זה אומר התחזקות של הדולר מול הפרנק השוויצרי. בגרף H4 אנחנו רואים באמת שהמחיר הגיע לרמה הזאת, לא נתן פה תבנית ברורה ללונג, אבל התבנית הברורה בסופו של דבר הגיע בגרף שעתי, פולס ברייק על רמת התמיכה, מהלך שיצא לדרך. אז אלו גרפים שאנחנו נמשיך להתמקד מהם גם בשבוע הקרוב, ביורו מול הדולר, בדולר מול הפרנק השוויצרי, נמשיך לחפש את ההשתלבות בעוצמה של הדולר. אנחנו נכנסים לשבוע חג המולד, שבוע שבדרך כלל מתאפיין במסחר דליל, אבל בכל זאת אנחנו ננסה להשתלב בתוך המהלכים. שיהיה לכם שבוע טוב ולהתראות.